זה טוב שאני רואה מה הולך בצבא. כן. להגיד אוקיי, יופי. מה? שרפס אחר שפרנק הלך לפי הכללים בצבא? לא. הם הקלו יותר. ככל שהרב הוא יותר גדול, יש לו יותר אומץ להתיר. וכשאנשים מהסוג של גוטן עושים, אז אתה יודע, הם עושים את זה לשופרה דשופרה, שלא יהיה שום ספק. כן. הרי זה לא בנוי ככה. עכשיו תשמע, מה שהוא אמר שהוא לא רוצה להגיד על השואה, אז אני זוכר שאימא שלי סיפרה שאחרי השואה, אז היו מפגשים של ניצולי שואה, ועשו אפילו מהמזרח למערב, מערב למזרח, היו באים מכאן לשם, עד שיום אחד הגיע זוג, והאישה ראתה שבעלה נשוי למישהי אחרת. אוי ואבוי. אז הפסיקו עם כל העניין הזה. זה אגדה ששמעתי עוד כשהייתי ילד. כמו והיה עקב למישור של ש"י עגנון. העקב למישור זה תשובה של מרשה מברז'אן. הברז'אן, הוא פשוט איבד את זה. זה דבר שכבר קרה. זה לא נורא. והמרשם פותר את זה, ולא עושה מזה טרגדיה. טוב, אוקיי, הערב אני מקדיש את השיעור הזה, זה סיפור מאוד מעניין. מומו, אנחנו פספסנו עוד פעם את השבת, אני שכחתי מזה. היורצייט של הארי לוי, היינו צריכים לעשות את השבת, כי תתוו זה הערב. נחקיר אותו השבת הזאת. אז השבת נעשה, כן. על מי כל זה הארי פנים, לוי? סליחה שנייה. אז זהו, אז הארי לוי זה הבחור הזה פה, הוא היה. כן, היה. מת בתתוו בכסלב תפריש עין ח' ה-30 לנובמבר 1917, הוא היה חייל בצבא הבריטי ונהרג בקרב בצרפת בקמברי. הסיבה שיש לנו כאן פינה חמה בלב בשבילו, זה שאנחנו זכינו להשתמש בספר תורה שאבא שלו כתב או קנה לזכרו. כאן הוא נולד איפה? הוא לא נולד בבריטניה, נכון? לא גרו בליטא. או ברוסיה, או בליטא, כן, או בליטא, אני חושב. או בזה, כן, כי את תעודת לידה שלו לא מצליחים למצוא. אין לכם מקום לידה. אין עיר. לא. anyway. אבל הוא גדל בוודאות באנגליה. על כל פנים, והוא נהרג שם במלחמה, הוא נהרג, לא היה נשוי ולא ילדים ולא כלום. פשוט זה מדהים שעד עצם היום הזה, זה כבר יותר מ-100 שנה, עדיין זוכרים אותו בזכות הספר תורה הזה שאבא שלו תרם, ובזכות הפלאקים האלה בברזל שמחוברים לעצי חיים. אז הלקח שלי מזה, זה שאם אתה רוצה להקדיש ספר תורה לזכר של מישהו, אז הבגד ששמים על הספר תורה מתבלה אחרי כמה זמן. אבל אם אתה שם כזה פלאק כזה, אני לא יודע אם זה מכסף או סתם מברזל, זה נשאר הרבה יותר זמן. זה היה מלא חלודה. אז אולי, וואו, יהודה שלא, אבל בכל אופן... זה לא ברזל, זה משהו אחר. לא יודע מה זה, זה איזשהו סוג של מתכת, זה בטוח. אז זהו, אז הערב זה היורצייט שלו, זה ט"ו בכסלו, ואנחנו מעלים את זכרו. לא זכה אפילו לקבר בקבר ישראל, הוא נקבר בקבר אחים. כן, נכון, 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 אתה צודק. כל מה שיש זה רק איזשהו מצבה אנדרטה כזאת, עם אני חושב אלפי שמות שם בקמברי, אבל טוב, מי שרוצה, הכנו בזמנו חוברת שלמה על כל הדברים האלה, אבל טוב, אז הערב זה לעילוי נשמתו. אוקיי. אנחנו בעצם, לא הבנתי את זה בשבוע שעבר, אבל בעצם עצרנו באמצע סוגיה, ואני סיימתי בהתלהבות רבה, חשבתי שאני כאילו החזרתי עטרה ליושנה, איזה קטע בירושלמי, אבל שורה אחת לאחר מכן, אני כבר גורם לי לחרטות. אז בואו נחזור טיפ-טיפה על השיעור של שבוע שעבר. אנחנו הגענו לברייתא הזאת. למדנו את הברייתא הזאת. אמר רב שמעון בן אלעזר, לא נחלקו בית שמאי ובית הלל על הנולד מהול שהוא צריך למול, על מה נחלקו? על גר שנתגייר מהול. כלומר, מי שנולד מהול בוודאי צריך למול אותו, אבל גר מהול,
זה המחלוקת. סליחה, אולי אני טועה. סליחה, שנייה, תכף אני רק בבדי שאני לא טועה. כן. לא נחלקו בית שמר ובית הלל על הנולד מהול שצריך להטיף ממנו דם ברית, בסדר? כי שהיא עורלה כבושה, תכף נראה את המילים לגמרי. על מה נחלקו? על מי שנתגייר מהול, כי מי שנתגייר מהול הוא באמת עבר תהליך של מילה. בית שמאי אומרים צריך ובית הלל אומרים אינו צריך. זה הברייתא שלמדנו. ואחר כך יש משפט קצת סתום, רבי יצחק בר נחמן בשם רב הושעיה, הלכה כדברי התלמיד. וכאן אנחנו הסתבכנו, איפה יש פה רב ואיפה יש פה תלמיד, יש רק את רב שמעון. אז זה קצת בלבל אותנו. אז חלק מהמפרשים אומרים, תשמע, הברייתא הזאת היא בעצם סיפה של ברייתא יותר ארוכה, ושם בברייתא היותר ארוכה לפני כן יש את דברי רב יהודה, כן? ואני מצטט את הברייתא הזאת במלואה מהספרה, וזה גם ככה בבבלי. רב יהודה אומר ככה וככה, אמר רב שמעון בן אלעזר, הוא כאילו מתווכח עם הרב יהודה הזה, ואז בא רב יצחק בר נחמן ואומר שהלכה כדברי התלמיד, כאשר ההסבר הוא שרב שמעון בן אלעזר הוא מעין תלמיד של רב יהודה. ככה אנחנו הסברנו, והאמת היא שזה לא היה חלק בכלל. קודם כל, רבי שמעון בן אלעזר הוא לא בדיוק תלמיד של רב יהודה, הוא תלמיד של רב מאיר, החברותא, הוא הבר פלוגתא של רב יהודה, אז זה עוד חצי צרה, כי על זה עוד אפשר לומר, בסדר, תלמיד, כלומר, הדור הבא הוא נחשב התלמיד. אבל מי שמסתכל בתוך הברייתא הירוקה, דברי רבי יהודה הזה, טוב אולי נביא את זה עוד רגע, רואה שבעצם הברייתא זה בכלל לא רבי יהודה. הברייתא זה איזשהו תנא קמא, ורבי יהודה הוא במאמר המוסגר, אם אני זוכר נכון, לגבי אנדרוגינוס. אז אנחנו ממש לא סבנו נחת מהאפשרות לפרש את הירושלמי על פי הברייתא הזאת. אוקיי, אחר כך הפניתי אתכם לברישית רבה, וכאן מתברר להפך, לא שרב שמעון זה הזנב של ברייתא, אלא רב שמעון הוא הראש של ברייתא. ועוד פעם, כאן בברישית רבה, רב שמעון בן אלעזר אומר וכולי, ואחר כך רב לזר בנו של רב לזר הכפר אומר משהו אחר. אז עכשיו יש לנו שני אנשים, יש לנו את רב שמעון בן אלעזר ואת רב לזר בנו של רב לזר הכפר, אולי רק רב לזר הכפר, לא כל כך משנה כרגע, ועל שני אלה רב יצחק בר נחמן אומר הלכה כדברי התלמיד. ועל רקע זה חלק ממפרשי הירושלמי דווקא היותר מאוחרים אמרו, כנראה שזאת גם הכוונה בירושלמי, והיה קצת ויכוח ביניהם מי הוא התלמיד פה. רבי יצחק בר נחמן בשם רב הושעיה הלכה כדברי התלמיד, היה קצת ויכוח מי התלמיד, האם הוא זה רב שמעון רב לזר, לא כל כך הכרענו פה. ועל רקע בראשית רבה אמרנו והצענו, אולי זה מה שקורה בירושלמי, ואולי בירושלמי פשוט חלה מה שנקרא דילוג מחמת הדומות. אם אתם שימים לב, המשפט האחרון שיש לנו בירושלמי, בית הלל אומר אינו צריך, וזה ישנו גם במשפט האחרון, שנייה אחת, ננסה להכניס מישהו, אוקיי? וגם פה זה, ובית הלל אומרים אינו צריך, אז יכול להיות שהסופר של הירושלמי שלנו הגיע עד בית הלל אומר אינו צריך, ואז כשהוא החזיר את עיניו למקור ממנו מעתיק, הוא בעצם בטעות חזר לפה, לבית הלל אומרים אינו צריך הזה, והמשיך הלאה, וכך בעצם נעלמה לנו כאן יחידה שלמה, ובעצם הירושלמי צריך להיראות ככה. ולא רק זה שאנחנו משערים את זה על סמך הברישית רבה,
שהרי בסופו של דבר אלו מקורות שונים, הירושלמי והבראשית רבה, הראיתי לכם שבעצם גם ספר האשכול, בואו נראה איפה זה, ספר האשכול גם כן, הנה הוא והירושלמי, מעתיק את הירושלמי שלנו עם התוספת בדיוק כמו שציפינו, וסיסו וסימכו בזכות הספר האשכול, הצלחנו בעצם להחזיר עטרה ליושנה ולהחזיר את הקטע הזה לתוך הירושלמי שלנו, ועכשיו הכל שפיר ובריר וקיים. ממש בסוף השיעור אמרתי, תראו, בעצם ספר האשכול הזה של אוירבך הוא חשוד כזיוף. למה אני מתכוון חשוד כזיוף? אפשר להוכיח, להראות, שבספר האשכול במהדורת אוירבך יש המון המון הוספות יחסית למה שיש לנו בכתבי יד הרגילים של ספר האשכול שאחר כך אלבק הוציא. וזה אולי קצת צינן לנו את ההתלהבות, כי אמרנו, טוב, אז מי יודע מאיפה הגיע הקטע הנוסף הזה של הירושלמי, אז אולי צריך בערבון מוגבל. ועל זה הוספתי, וזה מה שדיברנו ממש בתחילת השיעור הערב, זה מה שאמרתי למיכאל, שבעצם גם אם ספר האשכול חשוב כזיוף, זה לא זיוף נוסח הירושלמי, שנייה אחת, נוסח הירושלמי המזויף שהוא המציא את הכל מאלף עטף, אלא הוא פשוט הוסיף חלקים מכל מיני מקומות. אז זה שבאשכול המקורי הירושלמי לא מופיע ובאשכול הזה הירושלמי כן מופיע, זה לא אומר שהקטע מהירושלמי עצמו הוא מזויף. אז יצאנו ככה אולי בהרגשות מעורבות מה אנחנו חושבים על התוספת הזאת, או בטח או על העדות של האשכול. כן, הנה למשל, זה הספר האשכול הרגיל, שאין פה את כל הקטע מהירושלמי. אבל לא רוצה עכשיו לחזור על כל הדברים האלה. ויופי, ככה סיימנו את השיעור. עכשיו אני לומד הלאה, עכשיו הגענו בעצם לשיעור החדש, ובואו נקרא את זה. ותכף תראו שבעצם הדיון פה, עד כמה שאני מצליח להבין, אולי אתם תתקנו אותי, עד כמה שאני מצליח להבין, מוכיח בוודאות שהקטע הנוסף ההוא בירושלמי לכאורה איננו. אז בואו נראה את הירושלמי כאן לרגע. אתה עובדה קומי רב, היה סיפור, מקרה, קרה לרב, איזה מקרה? בואו נראה. אומר, כלומר, והוא אמר, מין דצנינן מפני שהיא אורלה כבושה, הדאמרה ארל ברוך הוא, ודוחים עליו את השבת. רבי אבאו חולק עליו, אומר, אין דוחים עליו את השבת, וצריך להטיף ממנו דם בריץ. אחר כך. אז אני מבין שהמקרה שבא לפני רב, זה מקרה של ילד שנולד מהול, ואנחנו מגדירים אותו, בגלל המשנה אנחנו מגדירים אותו, תכף אני אומר על איזה משנה מדובר, אבל רב למד מהמשנה, או הבחור הזה, או הרך הלא נימול הזה, הוא אורלה כבושה, ובגלל שאתה קורא לזה אורלה כבושה, משמע ברור לך שזה אורלה? נו, אם ברור לך שזה אורלה, אז זה דוחה את השבת. ורבי אבאו מתווכח. אז עוד פעם, אז אנחנו מדברים פה על מישהו שהוא נולד מהול בשבת, ומהמשנה אני מסיק שזה מוגדר כאורלה כבושה, וממילא דוחים עליו את השבת. על איזה משנה הוא מדבר? אז אני מחפש משנה שכתוב בו את המילים האלה, מפני שהיא אורלה כבושה. אז עכשיו אני חוזר אחורה לברייתא שלנו, כן, הרי זה מופיע, זה המשפט הבא, מיד אחרי רבי יצחק מופיע אתא עובדא. איפה לפני כן יש מפני שהיא אורלה כבושה? לא הבאתי את זה, רק שנייה אחת, אני רק רוצה לראות. איפה הבאתי את זה?
Oh, here we are. כן, אז הנה הברייתא שלנו. תני, אמר רב שמעון בן אלעזר, זוכרים אותו, איתו פתחנו את השיעור, לא נחלקו בית שמאי ובית הלל על אלונד מהול שצריך להטיף ממנו דם ברית, שהיא עורלה כבושה, על מה נחלקו על שנתגייר מהול? ואז כאן יש את ההוספה שחשבנו שצריך להוסיף, ורבי יצחק בר נחמן אומר כהלכה כדברי התלמיד. אז אני מבין שרב, אתה עובדה קומי רב, ומר מין דצנינן וכולי, הוא מסתכל על הברייתא של רב שמעון בן אלעזר, והוא אומר, הנה אני רואה שכתוב פה, שנולד מהול, צריך להטיף ממנו דם ברית, שהיא עורלה כבושה, אם זו עורלה כבושה, כנראה שזה גם דוחה את השבת. זה בעצם המסקנה של רב. נכון? אתה עובדה קומי רב אומר, מין דצנינן מפני שעורלה כבושה, הדאמרה ערל ודאי הוא, ודוחים אליו את השבת, כי הרי בברייתא של רב שמעון בן אלעזר לא דיברו על שבת, דיברו פשוט על המעמד שנולד מהול, מה דינו, ואומרים לך שהוא נחשב ערל ודאי. אז מה הנימוק של רבי אבאו? למה רבי אבאו סובר שלא דוחים את השבת? לא יודע עכשיו, רבי אבאו לא יודע. בוא נעזוב אותו לרגע, בוא נשאיר אותו לרגע. לא, כי הוא מודה שצריך דם ברית, הוא מודה ש... כן, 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 אבל בוא נשאיר אותו בצד לרגע, כי אני רוצה לסגור כאן סיפור אחר, אבל אם אנחנו נוסיף עכשיו את רב לזר, בנו של רב לזר הכפר, ואנחנו נפרש שהלכה כדברי התלמיד, הכוונה היא לרב לזר הכפר, אז אני לא מבין איך רב יכול להגיד דבר כזה. הרי אמרנו שהלכה כדברי התלמיד, ומה כתוב בתלמיד? לא נחלקו בית שמאי ובית הלל על זה ועל זה שצריך להטיף ממנו דם ברית. על מה נחלקו? על שנולד מהול וחל שמיני שלו להיות בשבת, ובית הלל אומרים, אינו צריך. אז אתה רב, אני לא מבין, אתה רוצה להביא לי ראיה מרב שמעון בן אלעזר, למרות שרב לזר בהכפר אומר להפך, ורבי יצחק בר נחמן אומר שהלכה כדברי התלמיד? זה לא יכול להיות. אז אחד משניים, או שבאמת צריך למחוק את הפסקה הזאת, הפסקה שבשבוע שעבר בהתלהבות רבה הוספתי, אולי צריך להשמיט. אלא שאז אני לא מבין את הסוגיה פה, מה זה כהלכה כדברי התלמיד. אפשרות שנייה שחשבתי עליה זה שבאמת מוסיפים את הפסקה הזאת, אבל עכשיו אני מבין למה אותם מפרשים אמרו שהלכה כדברי התלמיד, הכוונה היא רב שמעון בן אלעזר הוא התלמיד ביחס לרב לזר הכפר. זאת הדרך היחידה בעצם שאני מסוגל להבין מה קורה פה. כן, שמצד אחד אני מעוניין להוסיף את הפסקה הזאת כדי שיהיה איזשהו היגיון במשפט האחרון, הלכה כדברי התלמיד, אבל מצד שני, בעקבות המשך הסוגיה, תעוב דקומי רב, שהוא פוסק שעורלה כבושה דוחה את השבת, אז אני חייב להסביר שהלכה כדברי התלמיד זה דווקא רב שמעון בן אלעזר, בניגוד לרב לזר הכפר, אבל אז זה נשמע לי משונה די, כשמזכירים את דברי התלמיד לפני הרב, קצת משונה, אלא אם כן אתם תגידו לי, היא הנותנת, בגלל שהלכה כמותו, לכן הקדימו אותו לרבו. כן? ולכן רבי יצחק מרשה לעצמו לומר, הלכה כדברי התלמיד. אבל זה מעניין, כלומר, לי זה היה איזשהו שיעור מעניין, שחשבתי שסיימתי את הסוגיה, והנה החזרנו עטרה ליושנה, ולא שמתי לב שהשורה הבאה שחשבתי, או זה כבר משהו בפני עצמו, מעמיד את כל הדיון הקודם שלנו בסימן שאלה. אז זה מה שהיה לי בעצם להוסיף על השיעור שעבר, מה קורה עם את העובדה קומי רב. עכשיו, רבי יעקב, אתה שואל מה עם רבי אבאו, אז בסדר, כלומר, רבי אבאו כנראה לא מסכים לדיון הנעל, ואנחנו כבר ראינו את זה בעצם, שהוא סובר שעורלה כבושה זה לא ערל ברור, אלא זה ספק עורלה, ולכן זה לא דוחה את השבת.
אגב, זה, לכן אתה... גם לא עושים ברית מילה, אלא רק עושים עטפת דם ברית, שלא בטעות תפצע אותו. אם אין לו אורלה, אתה ממש פוצע אותו. דם ברית זה לא... אם הוא דוחה, לא דוחה שבת, אז עטפת דם הברית צריכה להיות אסורה. נכון, נכון, נכון. אין דוחים עליו את השבת. רבי אבא אומר שני דברים בעצם. א', זה ספק אורלה, ולכן זה לא דוחה את השבת. ובגלל שזה ספק, אתה לא רוצה להתחיל לגרד אותו אור, כי אולי זה לא אורלה. אז רק עושים עטפת דם ברית. אוקיי, יופי. אז זה הסוגיה הזאת, ועכשיו אנחנו בעצם יכולים להתקדם לחלק הבא. אוקיי, אז הנה הסוגיה הבאה שלנו. עוד סיפור בעצם. רב עדה בר אהבה אית יליד לי חד בר קו, כף וב. ממסמיס בי מת. וזה נשמע קצת סינית, תכף אני אנסה להסביר את זה. יש עכשיו מחלוקת מה בדיוק היה לרב עדה בר אהבה. רבי אבין אמר, נעשה פצוע דקה וניתנה עליו ומת. רבנן דקייסרין מרין אמרין קרות שופחה נעשה וניתנה ומת. אוקיי, אז נשמע כאילו יש מחלוקת במציאות, כמו מה היה הסיפור. מחלוקת בין רבי אבין לבין רבנן דקייסרין, מה בדיוק קרה שם, נעשה פצוע דקה, נעשה קרות שופחה. אני אזכיר לכם שהיה משהו דומה לזה ממש בתחילת המסכת, עם, מעניין, זה היה בר מריון שם, לא, זה היה לפני בר מריון, שגם כן היה מחלוקת האם שכחו את התינוק במבואה, שכחו אותו ברשות הרבים, זוכרים? ושם כל אחד ניסה להסביר את הסיפור עצמו אחרת. אז אוקיי, שתי מסורות פה. אבל... סליחה, אז רבד אמר אבא צם כדי שהוא ימות, שלא יישאר... אז זה תכף נראה, זה יהיה שלב בית. זה תכף יהיה שלב בית. בואו נראה קודם כל מה קרה לרב עדה בר אהבה, מה הוא עשה לפני שהוא פצע את הבן שלו. אז רב עדה בר אהבה אית יליד לי חד בר. עד כאן בסדר, מזל טוב. לרב עדה בר אהבה נולד ילד. ההמשך זה קצת סינית. ושימו לב כאן לגרסאות השונות שיש. כלומר, בסוגיה שלנו בשבת, רב עדה בר אהבה אית יליד לי חד בר קו, זה מה שקראתי למעלה, ממסמיס בי מת. מה זה הממסמיס בי? רבנו חננאל מצטט את הסוגיה שלנו קצת אחרת. רב עדה בר אהבה אית יליד לי חד בר כן. סליחה, חד בר בן. נכד אולי. נכד. בר אולי. בן, אולי נכד. אוקיי, יפה, לא חשבתי על זה. חד בר בן. אוקיי. Yeah. ממס מסבי ומת, אתה רואה רב יעקב, כל אחד, איך אומרים? בעולם הדימויים שלו. יום אחד אני גם אחשוב באוטומטית ככה, אחד בר זה נכד. אני חושב, אתה כבר צריך לחשוב על נינים, אבל בסדר. יש לי ברוך השם, נין בן 17. ברוך השם, בר טוב. נין בן 17, עוד מעט חימשים. אוקיי, אבל כאן... רגע, מה זה ממס מס? יכול להיות שהוא ממס מס? ביצי וחלב. מה אתה אומר? סליחה? ביבמות כתוב שממסמס, ילד נולד, אז האבא שחסר חלב הוא ממסמס בחלב ביצים. נותן לילד במקום חלב אם, הוא ממסמס, כנראה הוא מתוכן או... תכף נראה את פירוש המילים. קודם אני רוצה רק שנעבור כאן על המצאי הטקסטואלי. וביבמות, הסוגיה שלנו מופיע במקביל ביבמות, רבדה בר אחווה, אוקיי, אהבה אחווה, אתם יודעים, זה אותו דבר, ה' וח' ומתחלף עם ח', וב' עם שני ו'ים, אנחנו רגילים לזה, יתגיע לזה חד בר נש, בן, מי מסמס בי מת. תשאר. אוקיי, ואני חושב שאני רוצה... טוב, בוא נלך לפי הפירושים השונים שיש בו. אז אלו הגרסאות שיש, ואף אחד לא כל כך בעצם עוזר. בואו נראה את ההצעות השונות שיש כדי לפרש את המשפט האחד הזה. אוקיי. אז ליברמן, הוא כותב במקום... הוא כותב כן במקום כה או בו, כן? בואו נחזור לרגע,
התיידד לאחד בר קו, או אחד בר בו, אם אתם מסתכלים בדפוס ונציה, שזה בעצם מה שהיה לפני ליברמן בהתחלה, אז שם באמת כתבו בית. ואילו בכתב יד ליידן, שממנו העתיק, הוא כתוב כף. אז ליברמן פעם הוא קרא את זה כף, פעם הוא קרא את זה בית, תלוי אם היה לו את כתב יד ליידן באותו רגע, או את ונציה, אבל בלי, לא משנה, הוא בעצם הגיע את שבת לחד בר בן. זאת אומרת, הוא הגיע את שבת בעצם כמו שאנחנו רואים לפנינו ברבינו חננאל. אפשר להגיד אולי שקו זה וכולי? אפשר. זאת אומרת, הסיפור היה קצת יותר ארוך, אבל אנחנו, הם רק הביאו את ההתחלה שלו. לא נשאר ממנו כלום. אוקיי, מעניין מאוד. אפשר. אני לא אגיד לך שמפריע לי שאין צ'ופצ'יק אחרי הווכולי. אז איקר חסר מן הספר, וכולי. כן, נכון. מה קרה לו זה וכולי. זה קורה לפעמים, זה קורה לפעמים. נכון, לא, זה קורה ותכף נראה. רגע, מי ש... יש בירושלמי חפה וטוב וכולי. אני לא שומע, מי מדבר? יש את יהודה שפירא. כן. יהודה, השואל אם יש בירושלמי שימוש בכף וו טוב וכו'. או, יפה. אז זהו, כלומר, לי זכור בעיקר וגומר, לפחות בכתב יד ליידן, זה בדרך כלל וגומר, לא וכו'. אז עוד פעם, האמת היא שלא בדקתי האם באמת מופיע בכתב יד ליידן וכולי, זה דבר ששווה לבדוק, אבל כאן אני חושב שלא לא צריך להגיע עד לשם. אז בינתיים אני עונה לך ש עקרונית יכול להיות, אבל אז יש לך את השאלה של רבי יעקב, אז כאילו, אז מה כתוב פה? זה לא סוף העולם. עוד אני מעלה תהייה למה לא כתוב וגומר, אבל לא נתעמק בזה יותר מדי, כי בסופו של דבר הפתרון כאן הוא לא צריך להגיע עד כדי כך. אז אני ממשיך, אז ליברמן במקום חו ובו הוא כותב כן. וכוונה לבן? והוא, לא, הוא מגיע את זה כן. כן, נו, מה זה okay? כן? סליחה, אני טעיתי, לא כמו רבינו חננה, לא בן אלא כן. או, כן. כן, הוא בעצם מעריך את הנון פה, והוא קורא את זה אחורנית. זאת אומרת, יתיילד לאחד בר בן, אחד בר כן. נולד לו בן שבאמת כזה, זאת אומרת נולד מהול. רב עדה ברבה התיילד לאחד בר כן, כלומר היה לו תינוק שנולד מהול, ממס מסבי ומת. תכף נראה מה זה ממס מסבי, אבל ככה הוא פותר את זה בצורה לכאורה אלגנטית, כן? ההגעה פה היא קטנה ביותר, רק צריך להאריך את הוו לנון, חד בר כן, ושלום על ישראל. ככה ליברמן אומר בכמה מקומות. אני חייב לומר, לא שאני כזה בקיא, אבל זה נשמע לי ניסוח משונה, כי למה לא פשוט כתבת חד בר מהול? זה מה שאנחנו תמיד אומרים, מה עולה לך לכתוב ברור? זה א', וב', אם באמת זה קיצור של כן, איך זה הפך להיות חו? כאילו, איזה מילה מוזרה זאת חו, בדרך כלל שסופר טועה, הוא טועה מדבר קשה לדבר מובן. הוא לא יטעה ממילה מובנת למילה לא מובנת. אז כלומר, תמיד כשאתה מציע הגעה, לא די לך להציע מה נראה לך הדבר הנכון, אתה גם צריך להיות מסוגל להסביר לי את ההווה המינה, כאילו, אז איך נוצרה הטעות. אבל ככה ליברמן אומר. הרב קניאסקי כותב כי, במקום... או, יפה, נגיע לזה, נגיע לזה עוד רגע. אני רק רוצה להעיר שאני סתם מדפדף פה בכתב יד בירושלמי של האקדמיה. או, כן. ואני מוצא פה חולה, הרבה מקומות. אוקיי. רק שאני מוצא כף וו למד. כן, כף וו למד, אוקיי, בסדר. נכון, תן לי רק לשאול אותך, עם כל אותם המקומות שאתה מוצא,
הם כאילו המשך הפסקה של המשנה. כלומר, כן, ולא כאילו באמצע. זה ציטוט של המשנה. כן, כן, אז עוד פעם, כמו זה רק, אני לא אגיד רק, אבל ידעתי להגיד לך שזה שם תמצא את זה, וזה בעצם לא ירושלמי פרופר. זה, לך תדע מי יוסיף את הפסקאות האלה, אבל הנה, אתה רואה, אז יש וכולי. לפחות עם כף ולמד. אם כי זה יהיה מעניין, אתה יכול להמשיך לדפדף אם תמצא וכולי, כאילו באמצע הדיון המוראי, אז זה יהיה יותר מעניין לאור הדיון שלנו. על כל פנים זה ליברמן. לואיס, הוא יש לו ספר על הארמית הגלילית, והוא מתייחס לסוגיה שלנו, אצלו היה כתוב בן, כלומר הוא מתייחס לסוגיה ביבמות, כן, בסוגיה יבמות כתוב חד בר בן, והוא מגיע כמו ליברמן חד בר כן, כן, אז הוא בעצם אותה הגעה כמו ליברמן, אבל מאוד מעניין, ליברמן הבין שהכן מתייחס אחורנית, חד בר כן, אבל, אבל לואיס אומר לא, אידיאלי דלי חד בר, כן ממסמס בי מית, כלומר בזמן שהוא מסמס בו הוא מת, אז הוא קורא את המילה כן פה קדימה, והסיבה שזה מופיע בספר שלו שזה דקדוק ארמית, הוא רוצה להביא דוגמה שהמילה כן יכול להיות תיאור זמן, כן? כן ממסמס בי, כלומר כאשר ממסמס בי מת, ואתה מיכאל הזכרת לפני כן את הרב קנייבסקי שהגיע לפה לכי ממסמס בי, שזה גם כן תיאור זמן, כאשר ממסמס בי. זה סתם עוד מצא חן בעיניי שגם ליברמן וגם לואיס, שניהם מציעים אותה הגהה, אבל כל אחד קורא את זה, אחד דורש את זה אחורה ואחד דורש את זה קדימה. אבל עם הפירוש הזה אנחנו קצת התקדמנו, זה כבר קצת יותר הגיוני, כן, לפי הגרסה של חד בר כן של ליברמן, זה צרם לי, לפי ההסבר של לואיס זה קצת פחות צורם, זה כן ממסמס בי, ואני גם יכול להבין איך כן יהפך להיות בן, כן, כי הסופר לא בקיא בארמית הגלילית, הוא לא יודע מה זה כן ממסמס, הוא מכיר את הארמית הבבלית, קד ממסמס, ולכן הוא שינה את זה לבן. אז זה גם כאן אני יכול להסביר איך נוצרה הטעות. אז הנה קורבן העדה, כמו שאתה ציטטת לפני כן, מיכאל מהרב קנייבסקי, הוא אומר, אחי גרסינן, איתיאלד לאחד בר, כי ממסמס בי וכו'. ואחי פירושו, נולד לו בן כשמעול, הוא כשהתחיל למשמש בו ממסמס, זה משמש בו, כן, הוא פצע אותו. אחי, ואז ביבמות הוא אומר אותו סיפור. אוקיי, אז זה בעצם לואיס וקורבן העדה, זה בעצם אותו פירוש. כן, כי, כד, זה הכל תיאור של זמן. אוקיי. ישראל, אתה התחלת לדון בשאלה מה זה ממסמס בי. ממסמס זה כוונה בוחן כזה. ממהך. אז האמת היא שזה לא ממסמס, אלא זה מסמס. לא מסמס אס-אמס של ימינו, אלא ככה במילון של אליעזר בן יהודה, יש ערך מסמס, ושם הוא אומר זה לרקח, למסמס משהו. לרקח, כן. לרקח ולמהך. כן, למעך בחלב וביצים, שזה תחליף לחלב אין. יפה, אז מה קרה פה? הרי אם זה עורלה כבושה, אתה מנסה, אתה יודע, כמו שאנחנו מנסים לפעמים לפתוח סקית, כן, המעצבן הזה, אתה ממסמס בזה עד שאתה מצליח לפתוח את הסקית ניילון, זה מה שרב עדה בר אבא עשה פה, הוא הבין שיש פה עורלה כבושה, אז הוא אמר, אני רק אמעך קצת את הגיד, אז אני אצליח להפריד את העורלה הכבושה, מהגיד עצמו. התוצאה היה שהוא מת. רק שנייה, אל תהרוג אותו כל כך מהר, אנחנו עוד קצת צריכים אותו, רק שנייה. ואז מעניין, כי אם אתם מסתכלים ביבמות, כתוב רב עדה בר אחווה איתיאלד לאחד בר נאש, בן,
מי מסמס בימית. ואני חושב שכאן אולי יש את השרידים של הגרסה באמת המקורית. היה צריך להיות רבד הברך ואיטיאלית לאחד בר, מי מסמס בי מת. עכשיו, הם לא הבינו את הדברים האלה, כן, בטח הסופרים שברובם היו כמובן בבלים, כלומר, לא בבלים מבבל, אלא מתלמוד הבבלי, לא הבינו מה זה מי ממסמס, כן, זה קד ממסמס. אז זה מאוד מעניין, אתם רואים כאן למשל, בתצלום למטה, זה התצלום של יבמות, ובאמת אפילו המגיע של ונציה לא הבין מה קורה פה, הוא חשב שהמי הזה הוא בעצם חלק מהמילה מסמס, ולכן אם אתם רואים פה למעלה הוא שם קו לחבר אותם. וזה מה שקרה בשבת, וזה מה שקרה ברבינו חנניה. עכשיו, ברגע שאתה הופך את זה למילה אחת, אז חסר לך משהו ביניהם, נכון? אם היית קורא אידיאלית לחד בר, מי ממסמס באמת, בסדר. אבל אם זה חד בר ממסמס באמת, קצת חסר לך אינפורמציה, ולדעתי, ואני אומר את זה בזהירות, אני חושב שכל המילים קור בן, ברנש, זה הוספה אחרי ש... שיפור העובדה, אני יכול לבין כשיפור העובדה. נולד לחד בר בן, מסמס באמת. כן, כן, ואני רק מנסה להבין, להסביר מה קרה פה עם כל המילים המוזרות האלה. אני חושב שבמקור זה היה חד בר נש, או חד בר, מי מסמס באמת. כן, נולד לחד בר וכולי. ברגע שצירפת את המי למסמס הזה, למילה אחת ממסמס, אז היה לך חסר פה מילת קישור, וזה מה שקרה פה. אוקיי, אבל בסדר, אז זה מה שקרה, האבא מסמס בו, והוא מת. עכשיו, לא ברור איך למסמס הבן אדם מת. לא בן אדם, זה תינוק. התינוק, כן, כן, התינוק, איך התינוק מת. אז יש לנו כאן שתי הצעות. אולי איבד הרבה דם. מסמס בו בברית המילה, והרבה דם מת, אבל מה זה המשך של נתנה? אז רגע, אז אנחנו אומרים, לאט לאט. אז יש לנו כאן לכאורה שני הצעות, שתי מסורות, מה בדיוק קרה שם מבחינה רפואית. רבי אבין אמר, נעשה פצוע דקה, ונתענה עליו, ומת, ואז פתאום לכאורה מתברר שהמוות זה לא בגלל הפציעה, אלא בגלל העינוי, תכף נראה איך צריך לקרוא את זה פה, רבנין דה קייסרין אומרים אחרת, קרות שופחה נעשה, ונתענה ומת. וכאן ישראל לוי, מאיר שהנה יש לכם דוגמה של בעצם שני רבנים והוא מייחס אותם לבתי מדרש שונים. רבנה דה קייסרין לא קשה לנחש שהם מקיסריה. רבי אבין הוא ככל הנראה הוא איש טבריה, כן? בעצם כל מי שלא יודעים איפה הוא בא הוא מטבריה, אבל פה גם רואים, אני יודע, הוא תלמיד של רבי מנה או משהו, לא זוכר בדיוק מה היה כל הסיפור שמה, וזה בעצם שתי מסורות, המסורת הבית המדרש בקיסריה חשבה שזה מה שקרה, בית המדרש בטבריה חשב שזה מה שקרה, ישראל לוי לא כל כך מעניין אותו הסוגיה כשלעצמה, אבל מעניין אותו פשוט להראות לכם שהרבה פעמים על אותו סיפור יש מסורות שונות, ואין לו דרך להסביר את זה אלא בכך שכנראה שהיו בתי מדרש שונים, ומסורות שונות שבירושלמי לפנינו את רואה אותם חוברו יחדיו. אוקיי, בואו עכשיו ניכנס יותר לעומק, נראה שרבי יעקב זה מאוד מפריע לך מה הולך פה. לא, אני נתנה, טוב. הילד נתנה, האבא נתנה. מה קרה פה? הכל נכון. אז קודם כל, מעניין לראות שיש כאן כמה גרסאות שונות. אז בגרסה שלפנינו בשבת, רבי אבין אמר נעשה פצוע דקה, ונתענה עליו, הוא מת. רבינו חנן מצטט את שבת, אותו דבר פחות או יותר. לא אביון אלא אייבון, בסדר, אמר פצוע דקה נעשה, במקום נעשה פצוע דקה, פצוע דקה נעשה,
וניתנה עליו ומת. אז כאן ברור שהאבא התענה עליו, האבא התפלל או צם והילד מת. אני לא יודע אם הוא התפלל אליו שירפא ומה לעשות, תפילתו לא נענתה והילד מת בכל זאת, או להפך, אולי נטענה עליו שימות, כמו שבאמת רואים ביבמות. ביבמות יש לנו אמר רבי אבין, נעשה קרות שימות, ונטענה עליו שימות, שזה די מפתיע שאפשר להתפלל על מישהו שימות, אבל לפי יבמות לכאורה ברור לנו מה קרה פה. האבא התפלל שהילד ימות. למה? אני עוד לא יודע, אבל זה מה שקרה. שוב דקה, ילד יסבול מייסורים, לא יקשה. או שהילד ניתנה. הילד צבא. לא, הילד, התינוק זה לא ניתנה. הילד עוד לא ניתנה. למה? הילד יכול להיות, היה לו עינוי במצב הזה, סבל. אתה אומר שהוא ניתנה. לא, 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 לא צומח. לא, כתוב עליו, כתוב עליו, עליו, עליו. כתוב עליו, אני מסכים. לפני שאני מתקדם לגרסה הבאה, שימו לב שבשבת רבי אבין אומר פצוע דקה, אדום, וקייסרין אומרים, טוב, זו השורה הבאה, קרות שופחה. אבל בסוגיה ביבמות זה מתהפך. רבי אבין הוא זה שאומר קרות שופחה, ורבי נדה קייסרין הם אומרים פצוע דקה. אוקיי, בסדר, לא, זה, לא, לא יודע מה להגיד על השינוי הזה, אבל אני מתקדם עכשיו, ראינו את הסוגיה, את הנוסח בשבת, ראינו את הנוסח ברבינו חננאל, ראינו את הנוסח ביבמות, כל זה בדברי רבי אבין, ובינתיים יש לנו נתענה עליו אמת, ויש נתענה עליו שימות, נתענה עליו שימות זה הכי ברור, נכון? זה לא פתוח לפרשנות. האבא יתענה שהילד ימות, עוד לא ברור לנו למה. בואו נמשיך הלאה. רבנן דקייסרין אמרין, קרות שופחה נעשה, ונתענה ומת. וכאן נפתח האפשרות, אני לא זוכר מי הציע את זה, נתענה... עינוי של הילד, כאילו. בדיוק, לא מלשון שאני, לבח הילד היה בייסורים, והוא מת בייסוריו, ונתענה ומת. אבל בכל שאר הגרסאות כאן, של רבנן דקייסרין, תמיד יש את המילה עליו. אז יש מקום להניח שגם בשבת בעצם חסר פה עליו, וזה, וניתנה עליו ומת, אבל בסדר, גם בלי עליו אני יכול להסביר את זה. גרסה אחת מוזרה זה של רבי יעקב הגוזר, כן, זה ספר הלכות לברית מילה, אבל אני חושב שהוא רק עושה פרפרזה. רבנן דקייסרין אמרין, רב עדה התענה על בנו ומת. אני לא חושב שזאת הגרסה שהייתה לפניו, הוא פשוט עושה פרפרזה של מה שקרה, אבל מתוך דבריו אתה מבין שהוא הוא מבין שנתענה עליו ומת, זה שהוא התענה על הבן והוא מת. אוקיי, אז אלו אפשרויות השונות שיש, או הילד התענה ומת מייסורים, או שהאבא התענה עליו, התענה עליו שיחיה ומת, התענה עליו שימות ומת. לא ברור מה בדיוק הוא התפלל. אם אנחנו נרצה... אוקיי, סליחה, אני יוצר לרגע. בסדר, עד כאן בעצם הסוגיה, ואני רק רוצה לחזור אחורה טיפה. כן, אז יש בסוגיה שלנו פצוע דקה וקרות שופחה. וזה הפסוק בדברים, לא יבוא פצוע דקה וקרות שופחה בקהל השם, הבעיה היחידה במרכאות של הפגמים האלה זה שזה פוסל אותך לקהל. מה זה פצוע דקה ומה זה קרות שופחה? אז המשנה מספרת לנו. איזהו פצוע דקה? כל שנפצעו הביצים שלו. הוא קרות שופחה, כל שנכרת הגיד. אבל מבחינת ההלכה זה אותו דבר, פצוע דקה או קרות שופחה מותרים ביורד ומשוחררת ואינן אסורין אלא מלבוא בקהל. אוקיי, האמת היא שאני לא מבין, אני לא כל כך מבין איך אפשר להיות פצוע דקה מהסיפור הזה. אם אתה ממסמס בו בגיד, מה קשור פצוע דקה?
אבל לא, אם הוא מסביר, נפצעו הביצים מהמשמוש, הוא גרם לתינוק. אתה לא בצד הנכון, כאילו. בתוך. בתוך ה... האורליים בקצה השני. אני לא כל כך מבין. מתחת לגיד, הוא ניסה על ידי כך שיצא החוצה, שתתגלה האורלה, אני לא יודע מה, זה משמש מלמטה כדי. הבנתי, אולי כי זה כל כך קטן, לא יודע, זה מאוד הפריע לי, שמה קשור פצוע דקה. לא, אבל זה אולי תחילת הפסוק. פצוע דקה וקרות שופרה, זה אותו דבר. לא שמעתי? פצוע דקה וקרות שופרה, זה אותו דבר. קרה לו שהוא לא יוכל לבוא בדקה. בקהל, כמו שכתוב בפסוק, פצוע דקה, שלוש נקודות. הדינו זה, זה לא אותו דבר, יש מה דברים שונות. לא, אבל הוא קורא לזה ככה, על הפסוק הזה, כאילו. כן, אבל אז אתה לא מבין למה רבני וקייסרין אומרים את זה, ורבי אבין אומר ככה, אם זה אותו דבר. לא, זה אחר כך, הסופרים התבלבלו, במקור היה כתוב רק אחד מהם. אז, אוקיי, אז אתה פותר את זה ככה, אתה אומר אל תתלהב, זה הכל אותו דבר, עזוב את זה. יכול להיות, מה שמעניין זה שכל המפרשים פה באלגנטיות מדלגים על פצוע דקה. אני לא יודע אם זה בגלל שהם התקשו במה שאני מתקשה, אולי להם היה ברור כמו שאתה אומר, אבל כולם באלגנטיות לא מסבירים מה זה פצוע דקה. יכול להיות שהוא לקח סכין וניסה להוריד וזה פגע לו למטה יותר. יכול להיות מלא דברים, אני לא יודע, אני כאילו רק... לא היינו שם. אבל אז זה לא קשור למסמוס, זה יכול לקרוא לכל מועד. כן, המסמוס נראה לי יותר שקשור לקרות שופרה מאשר פצוע דקה, אבל מה אני אעשה? אז הנה כאן אתם רואים המפרשים כזה באלגנטיות, לא מפרשים פצוע דקה, וממשיכים הלאה. מעניין שבבבלי בעצם יש את אותו סיפור. כן, אני ראיתי אותו. רב עדה בר אהבה איתיאליד לי ההוא ינוקה כשהוא מהול. כן, איתיאליד לי בר כן. אנחנו לא רואים את זה, אנחנו לא רואים את הבבלי. הרגע הוספתי את זה בלמטה שלא רואים. סליחה, אני יודע את התמונה. למטה, נו. כן, אני יודע, סליחה. אוקיי. בסדר גמור. אני רוצה לומר משהו, סליחה. קרות שופחה לא יכול להיות שעל ידי הידיים. זה מוכרח באיזה אמצעי אחר. מסמוס קרות, אם נחתך לפי ההגדרה של המשנה, שנחרט הגית, אז על ידי הידיים יכול לכרות את ה... גם נכון. היה לו סכין ביד, סכין של מוהל. אבל למה הוא לא הלך למוהל? לא, אז הבבלי... הבבלי באמת אומר, ואף אחד לא הסכים למול אותו, ככה לפי הסבר אחד, הרי אנחנו ראינו שזה מחלוקת, האם עושים ברית מילה למי שנולד מהול בשבת. סליחה, לא כתוב שזה היה בשבת, אני חוזר בי, לא כתוב שזה היה בשבת, אבל מעניין שבאמת הבבלי אין שתי מסורות, קרות שופחה או פצוע דקה, עד שב יקרות שופחה, ואני בדקתי בכל ידי הנוסח של הבבלי, רק לוודא, בכולם כתוב קרות שופחה. אוקיי, בואו רק לרגע נסתכל לסיפור הזה, על האפשרות שהאבא נטענה לבן שימות, שזה נשמע קצת מוזר. אז אני קורא איתכם את רבי דוד לוריה, את הרד"ל, ואנחנו נתקלנו בו כמה פעמים, והוא אומר ככה, רבנין דקייסרין אמרי קרות שופחה נעשה וניתנה ומת. נראה לי זה לא סביר אלי כרבי אבין שניתנה שימות. ומה חטא הולד והרי ישראל הוא ויסה גיורת. הוא סביר אלי דקרות שופחה נעשה וניתנה שיתרפא. דקרות שופחה יש לו רפואה אלא שלא נעלה בתפילתו על זה ומת. כך נראה לי בסייעת הדשמיה. אז אני לא יודע, אני לא מבין מה קורה פה. הוא אומר, לפי רבי אבין, הוא התפלל שהילד ימות, ולפי רבנין דקייסרין, הוא התפלל שהילד יחיה, ובכל זאת הוא מת. מאיפה אתה רואה את זה במילים פה? ניתנה ומת, אני לא מבין מאיפה הרד"ל
מגיע למסקנה הזאת. חוץ מזה, עד כמה שהוא מקבל שהייתה איזו שיטה שכן הסכימה, שהוא יטענה שהוא ימות, אז כאילו כל הטענה שלו זה למה להתפלל על בנם כזה שימות, אבל גם לשיטתך מישהו סבר ככה, כאילו מה? לא, לא הבנתי. גם לפי הרד"ל יש שיטה שסוברת שהיא יטענה שימות, נכון? הוא דוחה את זה. בסדר, אבל כאילו ברגע שיש כזו שיטה, אתה צריך מקור להגיד שזה מחלוקת. אם הטענה היא שזה מוזר להגיד כזה דבר. כן, אז אני לא מבין מאיפה הרד"ל יודע להבחין בין ניתנה לה ומת לבין ניתנה ומת. אילו היה מכניס לכאן את הנוסח מיבמות, כן, שרב נדקי ישראל מספר צודקה ונתלב שימות, ואילו, אבל הבעיה היא שביבמות גם אצל רבי יבין נעשה קוד שופחה וניתנה לה שימות. אז כלומר, אם הייתי עושה כלאיים בין הנוסח בשבת ניתנה לה ומת לבין ניתנה עליו שימות, אז יכולתי לקבל את הרד"ל. אבל אין לנו כזאת גרסה, אז אני לא כל כך מבין מאיפה זה בא, לא? וניתנה שיתרפא, דרכות שופחה יש לו רפואה, לשלא נדע בתפילתו על זה ומת. כך נראה לי בסייעתא דשמיא. איי, עכשיו למה להתפלל? הרי יש רפואה, ואף דה רפואה מבואר בבבלי וירושלמי פרק הראל על ידי עלים. יש לומר, ומכל מקום מתפלל על זה שיועיל לו הרפואה, כלומר הוא התפלל וגם עשה רפואה. ועוד, אותו רפואה אינו רק לנקב, וכאן אולי נחתך ממש. אוקיי, סיסו וסימו. אז כאמור, אני קצת מתקשה ברד"ל, אני לא מבין על מה הוא בונה לומר שכל אחד פה יתפלל על דברים שונים. כלומר, אם נעשה כלאיים בין יבמות לשבת, נקבל משהו כמו הרד"ל, אבל הוא לא אומר את זה, אז אני לא מבין מאיפה הוא אומר את זה. אולי הוא בונה על הסיפור הרפואי, כי מבחינה רפואית אולי פצוע דקה לא יכול למות. או, אז לא יכול למות, לא יכול להתרפא. אז גם כאן זה מפריע לי, כי הוא אומר, הוא סביר עלי דקרות שופחה נעשה וניתנה שהתרפא, דקרות שופחה יש לו רפואה. עכשיו אני לא יודע, אולי לא בדקתי את זה מספיק לעומק, אבל אני מצאתי להפך. נכון. כן, למשל בספרי, מה בין פצוע דקה לקרות שופחה, אלא שפצוע דקה חוזר, נכון. וקרות שופחה אינו חוזר. זו הלכת רופאים. וגם הירושלמי ביבמות אומר את זה, אז הוא כאילו, הוא התבלבל פה. כמו היה צריך להגיד שקרות שופחה שייך להתפלל עליו, ולא פצוע דקה. אז לא. יש פער בין הבעיית פוריות לחיים. יכול להיות שקרות שופחה יכול להזדהם ולמות, ופצוע דקה זה לא יכול לקרות, אבל מבחינת פוריות, פצוע דקה חוזר. אוקיי, אולי, אני ממש לא מספיק בקיא בזה, זה מה שהצלחתי למצוא. אז את החצי השני אני מוכן באמת לשים סימן שאלה ליד הסימן שאלה שלי, אבל לגבי החצי הראשון אני עדיין לא מבין איך הרד"ל החליט שרבי אבין התפלל על דבר אחד ורב נידה קייסרין התפללו על דבר אחר. אוקיי, ולמעין סיום מעניין, כי עולה כאן משהו לכאורה מפתיע, בטח לפי הגרסה ביבמות, שאפשר להתפלל על חולה שימות. אז מילא בן אדם שמתפלל על עצמו שימות, אנחנו מכירים את זה מהתורה, משה רבינו ויונה, לא חסר אנשים שהתפללו על עצמם שימות. אבל להתפלל על חולה שימות? אז ליברמן כאן מפנה לכמה מקורות מאוד מעניינים. יש ספר שנקרא פשטים ופירושים לרב יעקב מוויינה, שזה בעצם אחד מהראשונים, והוא מביא כל מיני מקורות משונים, הוא מפנה גם לספרי זוטה. לנו יש את הספרי, אין לנו בעצם ספרי זוטה. כמו שאמרתי, אחד זה בית מדרשו של רבי ישמעאל, אחד זה של רבי עקיבא, וליברמן יש לו ספר שלם, ספרי זוטה, שבו הוא מנסה לקבץ בבקיאותו העצומה והמטורפת, כל מיני ציטוטים מתוך הספרי זוטה שנמצאים בכל מיני מקומות, והוא מציע, הנה, הספר פשטים ופירושים לרב יעקב מוויינה מצטט לפני כן בפירוש
מהספרי זוטה, והוא ממשיך דבר אחר, וזה כאן התפילה של משה רבינו על מרים שהיא ניתה מצורת, על נע תהי כמת, כבעל מום, שמבקשים עליו שימות, מפליא. כאן יש איזושהי דעה שמתפללים על בעל מום, שמבקשים עליו שימות. אז אני מניח שבעל מום זה לא אומר שיש לו אף עקום או משהו כזה, אבל הרעיון שאפשר להתפלל על בעל מום שימות נמצא כאן בספרי זוטה. בספר פנח רזה, זה גם כן מהראשונים, נדמה לי שזה מבעלי התוספות, אומר אותו דבר, דבר אחר על נת היא כמת, שלא תהיה כבלד היוצא מחוסר עבר ובעל מום מרחם אמו, והכל מבקשים עליו רחמים שימות. אז זה מאוד מאוד מעניין. יש, סליחה, יש מדרש, איפה, אישה שכינה, כתוב שכינה מאוד, באה לרבי יוחנן, וביקשה שיתפלל שהיא תמות, די, חיה שחרים ארוכים וזה. אז הוא שאל אותו, לפי דעתך, למה את הארכת ימים? לא יודע, אני אף פעם לא החסרתי תפילה בבית כנסת. אז הוא הציע לה, 3 ימים אל תבואי לבית הכנסת. היא לא באה ומתה. אז הוא הציע, לא שהוא התפלל עליה שתמות, או עצם הרעיון הזה שמאפשר, אבל שהתפללו על אדם שימות. בסיפור המפורסם, שבחתו של יהודה הנשיא, ראת הישרים התפללה שימות. כן, כן, זה הרן הזה שאני רוצה להביא. אז האמת היא, שאני... קודם כל, לעניין אפשר לתפלל על בן אדם שימות. לפני שנים היה פרופסור וייסנברג, היה חולה מאוד, שאלתי את הרב פה אם אפשר לתפלל עליו שימות על סמך התוספות בנדרים. הרן בן דרים. הוא אמר ששאלה טובה, והוא צריך לבדוק בספרים. אמרתי לו, אני חושב לא תמצא בספרים. כן, אני גם... באמת, למחרת הוא אמר, לא מצאתי בספרים. אבל... הרן אומר... אבל... הבן של מכיר שלי נפטר, ואז הוא כתב, החבר כתב ספר, מתי אפשר, ספר כזה כתוב מתי אפשר לתפלל שימות. אני שאלתי גם את הרב שטיינזלץ אם אפשר לתפלל שימות, והוא אמר לי, תתפלל שהשם יעשה כטוב בעיניו, מה שטוב לאדם, כלומר. ואז שאלתי את שייך מוסלמי שהיה פה בירושלים, שאלתי אותו מה הוא אומר בעניין הזה, הוא אמר אותו דבר. יש להתפלל שהקדוש ברוך הוא יקצר את העינוי של החולה, כן. יעשה כתוב בעיניו, יקצר את העינוי של החולה איך שהוא רוצה, או שיפסיק את העינוי, או שיעמות. אני ראיתי בן סוג. אוקיי, אז בואו, תנו לי רק לקרוא את הרן, כי בעצם הרן אומר את הרן האלה. אתם הזכרתם ברמז את הסיפור של שפחתו של רבי. אז אני אספר את זה, כי מיד הרן השתמש בזה. רבי בסוף ימיו באמת סבל מאוד, היה לו מחלת מעיים, ועמתו ראתה שהוא סובל איסורים גדולים. כל התלמידים מתפללים על הרב שיחיה, והוא נבחור, הוא כבר גמור. אז היא לא ידעה מה לעשות, אז היא עלתה על הגג וזרקה איזה קד, הסרש, לרגע הם הפסיקו להתפלל, ואז הוא היה יכול למות. היום זה, היום, עכשיו ממש זה היורצייט של רבי, לפי מה שכתוב בלוחות, אני לא יודע מה המקור. אוקיי, אז הנה, יפה, אז בואו נקרא את הסיפור הזה. אז הגמרא בנדרים בדף מם, כתוב שם, אין מבקש עליו רחמים, לא שיחיה ולא שימות. והרן שם אומר כך, נראה בעיניי די הכי כמה. פעמים... מי זה עליו? על איזה מקרה מדובר שם? אני לא, מצטער, אני לא זוכר. אני לא זוכר, אבל נדרים דף מם עמוד א', אז אפשר לבדוק את זה. נראה בעיניי די הכי כמה. פעמים שצריך לבקש רחמים על החולה שימות. כגון שזה בהחלט אמירה קשה ביותר להגיד דבר כזה, בוודאי אם זה בן משפחה שלך, להתפלל עליו שימות, זה כאילו, זה לא נתפס. כגון שמצטער החולה בחוליו הרבה, ואי אפשר לו שיחיה.
מי מחליט את זה אני לא יודע. מה המקור לזה? כדי אמרינן בפרק הנושא, בכתובות קוף ד', דקייבן דחזאי אמתי דרבי, כלומר, שפחתו של רבי רואה שהוא סובל, מה הסבל? דעל כמה זימנין לבית הכיסא, כל הזמן היה לו מחלת מים, היה צריך לרוץ שירותים, ואנח תפילין וכמה מצטער, כל פעם הוריד תפילין, שם תפילין, הוריד תפילין, שם תפילין, בואו לא ניכנס לדיון למה זה נחשב סבל פה, אבל היא הבינה שזה סבל גדול. היא לא הניחה תפילין. מה? היא לא הניחה תפילין, לא היה לה ניסיון. אז היא חשבה שזה סבל, אני לא יודע. או, אז אני חוזר בי, זה לא הסיפור כאן של הקד, מעניין. אמרה, יהי רצון שיחופו העליונים את התחתונים, כלומר, דלי מוטרבי. אוקיי, אני זכרתי שהיא זרקה קד, אבל... היא למי זוכר שהיא הקד? כנראה שזה שתי גרסאות. אולי, אני צריך לבדוק, לא שמתי לב אפילו לזה. אז אוקיי, זה באמת דבר מעניין מאוד, קצת מבהיל, שיש את המושג הזה להתפלל שימות, ואני תמיד הכרתי רק את הר"ן בנדרים, אז מתפלל, מתברר שיש את הספרי זוטה הזה, ומתברר שאולי, תלוי מה הגרסאות אצלנו, אולי זה מה שמופיע אצלנו בסוגיה. אני גם ראיתי את הספרי זוטה. רבי יוחנן וריש לקיש. כן. נכון. השתגע שריש לקיש מת, ואחר כך הוא התפלל, התפללו עליו שהוא ימות. יפה, נכון, אתה צודק, אתה צודק. נכון, נכון. נכון, אני ראיתי פעם את הספר הזאת. יפה, נכון, מעניין שלא זכרתי את זה, כן, תודה רבה. אתה אומר על רבי יוחנן? כן. ריש לקיש הוא רבי יוחנן. בן כמה הוא היה? הוא היה זקן מאוד לכאורה. 400 שנה, לפי האם. לא, מה פתאום? כן, כן. תנו לי רק לסיים, יש לנו שורה אחת, אנחנו סיימנו בעצם את הסוגיה, אמנם כבר עבר זמננו, אבל אני אשמח לגמור את זה, שנדע שאפשר להתחיל את הלכה ג', יש שורה אחת בסוף הסוגיה, רב יוחנן בר מריי ביי, נתערבו מלמטן מהו לחזור ולערות עליהן מלמעלה. זה סוגיה חדשה, זה לא קשור בכלום לכל הסיפורים הקודמים, וכמובן במקבילה ביבמות זה גם לא נמצא, וזה חוזר אל השורה הבאה במשנתנו. אז הנה אני חוזר ומביא את המשנה, משנה ב', עושים כל צורכי מילה בשבת, מועלין ופורין ומוצצין, סליחה, ונותנים עליה איספלנית וכמון, אם לא שחק מערב שבת, לועס בשינה ונותן, זה בשינוי, אם לא תרף לערבב יין ושמן מערב שבת, אז יינתן זה בעצמו וזה בעצמו. ולכאורה, רב יוחנן בר מריה מדבר על השורה האחרונה הזאת. כן, רב יוחנן בר מריה בא, אם יתערבו מלמטן, מהו לחזור ולהראות עליהן מלמעלה, שזה משפט קצת סתום. כן? כולם מניחים שהוא מדבר על היין ושמן, ואני לא רואה מקום אחר שזה יכול להתחבר אליו כאן במשנה. אז הפני משה וקורבן עדה מדברים על זה, מה קורה אם הוא ערב רק חלקית את היין ושמן. אני לא כל כך מבין איך מערבבים יין ושמן, זה מים ושמן, איך זה מתערבב, מה הוסיף הוא סבון? לא יודע מה קורה שם מבחינה פיזית, איך זה קרה, אבל ערבבו את זה חלקית, והשאלה היא, האם אפשר להשלים את הערבוב בשבת? ושימו לב, זה גם תופעה בירושלמי, שאנחנו נשארים בלי תשובה. רב יוחנן שואל, ואין תשובה. זה תופעה ידועה בירושלמי. אני אהבתי את הפרשנות שהמתד ירושלים מציע, לא יכול לחתום שזה אמיתה של תורה, אבל זה מעניין, הוא חושב קצת אחרת, הוא אומר, הבנתי, אז לא טרף יין ושמן בערב שבת, אני שופך על, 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 על המילה, yeah. זה בעצמו וזה בעצמו, yeah. אבל מתחת yeah. אני שם קערה, ואני שופך את זה ואת זה, ועכשיו זה נשפך למטה, ובקערה עכשיו זה מעובב. מתערבב שם. אז מה הוא לחזור ולהראות עליהן מלמעלה? האם עכשיו את התערובת הזאת אני יכול לחזור ולהראות מלמעלה?
אוקיי, אז א', זה מעניין, זו חשיבה מעניינת של ציור המקרה, אני רק לא כל כך מבין למה לא. איזה טעם יכול להיות שעשו? מה זה, בגלל שעשיתי רפואה בשבת, אני הרבבתי כבדרך אגב, גרמתי להרבוב? אני לא, קצת קשה לי להבין מה הווה מינה שזה יהיה אסור, אבל ככה הוא מציע. המשנה אומרת, אם לא טרף יין בשבת ושבת, זה בעצמו וזה בעצמו. זאת אומרת, לפי המשנה, לערבב בשבת אסור. אוקיי. אז הוא מצא פטנט, הוא שם כל אחד בנפרד, למטה זה נקלט, נשפך לתוך הקערה שניים יחד, עכשיו השאלה היא, לשפוך את התערובת הזאת, עוד פעם על כן, כן, זה למה לא? אני שואל למה לא, מה? נכון, למה זה בבית? אז זה מערים, זה כאילו, מה יכול להיות הבעיה? רפואה, אם יש איסור, אם יש איסור להרבב, וזה יתערבב באופן שלא התכוונתי אליו, אבל זה יתערבב, אז כל ענייני שבת ש... שקורים בתוך השבת, אסור להשתמש בהם. אז למה שאלה? כן, אבל זה לגבי דאורייתא, לגבי דרבנן, וזה אפילו, כאילו זה דרבנן, מה של, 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 של צורכי רפואה בשבת, שאפילו שם אנחנו נגיד שזה מלאכת שבת. טוב, אני לא מספיק בקי לענות לך, אבל זה נראה לי קצת נכון. אוקיי, אז בשעה טובה מוצלחת, סיימנו את הלכה ב', ובעזרת השם בשבוע הבא אנחנו נתחיל הלכה ג', שם דווקא יש עסק מאוד מעניין פשוט של מאיפה הגמרא הזו בכלל הגיעה, כי מי שיסתכל שם יראה שהעתיקו את זה מהשוליים, אבל טוב, על כל זה נדבר בעזרת השם בשבוע הבא. יישר כוח, יישר כוח, תודה רבה. תודה רבה, תודה רבה. דרך אגב, אני פעם הלכתי לישיבה ליד הבית שלי, שם של... של הרב, שכחתי את השם שלו, ושם היה ספר זוטה. כן, יש ספרי זוטה, יש את זה, זה נמצא בספרי על במדבר, זה נמצא בסוף, אבל השאלה מאיפה זה הגיע ומה זה הגיע. ואיזה מין ישיבה זו שמחזיקה את זה? זה נשמע לי הרב זיני אולי. לא, לא הרב זיני, זה... שמחתי, הרב אחר, שכחתי את השם שלו. היה שכן שלי פעם. כן, כן, לא, הספרי זוטה נמצא, זה לא... כן. בסוף, בסוף הספרי דברים, יש ספרי זוטה. אה, אולי אלי בלום אולי, הרב בלום? לא, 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 הרב בלום זה הרב שלי, לא, עכשיו. זה בחוץ היה. טוב. אוקיי, יופי, אז תודה לכולם, שיהיה לנו לילה טוב, בסורים. לילה טוב בכל טוב. שבוע טוב, תודה. ערב טוב, ערב טוב. לילה טוב לכולם. לילה טוב, לילה טוב. לילה טוב. לילה טוב.